ערב טוב, ברוכים הבאים להרצאה אינטרנטית העוסקת בחיזוק רצפת האגן. רצפת האגן הם אותם השרירים שאנחנו נמצאים אצל כולנו, משמשים אותנו כל היום, תומכים באיברי חלל הבטן שלנו ועוזרים לנו גם לשלוט על הצרכים שלנו ועל עוד דברים שהיום תגלו בהרצאה. אבל בכל זאת הם זוכים להתייחסות גרועה מצידנו. אז בואו נלמד מה הם שרירי רצפת האגן, ולמה מאוד מאוד חשוב לתת את הדעת גם לעבוד על שרירי רצפת האגן. דבר ראשון, לפני הכל, אני רוצה לספר לכם קצת מי אני. שמי דורית גרינברג, ואני ביולוגית במקצוע, ואני בשנת 1998 יסדתי את חברת MDS Farm, ולטובת מי שלא מכיר, פשוט הצגתי את עצמי שוב, והפעם אנחנו, כמו שדיברנו, רוצים לדבר על רצפת האגן. אני מאוד מאוד חובבת גאדג'טים ופתרונות טכנולוגיים, והיום יש עולם שלם של פתרונות טכנולוגיים שיכולים לעזור לנו, וכשאני אומרת טכנולוגיים זה מכשירים פשוטים, קלים להפעלה, שיכולים להשתמש בהם בבית, והם עוזרים לא פחות מתרופות ולפעמים אפילו יותר, אין להם תופעות לוואי, ואין אינטראקציה בין מכשירים, וזה לא מתערב לנו בכימיה של הגוף. ולכן אני בסדרת ההרצאות הזו שאני עושה כאן, אני מספרת כל פעם על נושא אחר, וגם היום אני אספר לכם בסוף ההרצאה על איזשהו פתרון טכנולוגי בצורת מכשיר חכם לטיפול בשרירי רצפת האגן. אז קודם כל, על מה נדבר היום? קודם כל, איך אני יודע שיש לי בעיה ברצפת האגן? ולמה בכלל יש לי בעיה ברצפת אגן, איך אני יכולה לחזק את רצפת אגן, והאם אני צריכה לעשות איזה שהם שינויים תזונתיים, או לקחת תוספי תזונה, גם על זה אנחנו נדבר, וכמובן, אם יש עזרים שאפשר להשתמש בהם, כדי לשפר את ולייעל את התהליך של חיזוק רצפת האגן, שכמובן זה משהו שאני הולכת לספר לכם. עכשיו, מבחינת שרירי רצפת אגן, למה אנחנו למעשה צריכים לחזק אותם? כל שריר בגוף, בין אם זה שרירי בטן, אם אנחנו לא עושים תרגול לשרירי הבטן, מן הסתם, שרירי הבטן הולכים ונחלשים, והבטן הופכת להיות פחות מוצקה, פחות חזקה, פחות שליטה על השרירים, קשה יותר לקום, אם שרירי בטן הם לא חזקים. אבל שרירי הבטן, בגלל שרואים אותם, אנחנו עובדים עליהם, כי אנחנו רוצים להיראות טוב. שרירי רצפת האגן הם שרירים פנימיים, שהם יושבים כמו ארסל בגב בטן התחתונה, ולמעשה רוב האנשים לא מחזקים אותם, ובכלל אין להם מודעות לקיום של שרירי הבטן, שרירי רצפת האגן, והם הולכים ונחלשים עם השנים. עכשיו, יש באוכלוסיות מסוימות, יש בעיה יותר חזקה, לדוגמה, בחולוסיות שיש הרבה ריבוי של לידות, כל לידה פוגעת ברמה זו או אחרת בשרירי רצפת האגן. גם לגברים, אגב, יש בעיות ברצפת האגן, לכאלה יש להם פרוסטטה מוגדלת, או עברו ניתוחי פרוסטטקטומי, שפוגעים בתפקוד של שרירי רצפת האגן, וזה חשוב. ומה קורה לנו שהשרירים הם חלשים? הם פשוט לא יכולים לתמוך בשרירי רצפת האגן. עכשיו, יש מספר גורמים
שחשוב לדעת ולשייך אותם לרצפת הגן. אחד הדברים העיקריים כמובן זה בריחת שתן, ככל שאנחנו מתבגרים, אחוזי האנשים שסובלים מבעיה של בריחת שתן הולכת ועולה. אם אנחנו מדברים על נשים בסביבות גיל 40, אז 25% מהם סובלות מרצפת הגן ומבריחת שתן בלתי רצונית. ככל שאנחנו עולים בגיל, בגיל 55 לצורך העניין, כבר מדברים על אחת משתיים. זאת אומרת, כל אישה אחת סובלת, אחת פחות סובלת, אבל באיזשהו שלב כמעט כולן תסבולנה. זה אצל הנשים, וזאת בחלק מהסיבות זה בגלל הלידות. אצל הגברים האחוזים הם יותר נמוכים, אנחנו מדברים על 11%, אבל עדיין זה אחוז גבוה. אז אם אנחנו רוצים למנוע, קודם כל לטפל למי שיש לו בריחת שתן, ולמנוע מי שעדיין אין לו ורוצה למנוע, אז גם בהחלט אפשר לחזק את שרירי רצפת הגן. עכשיו חשוב לי להגיד לפני שאני ממשיכה, שאני מדברת על בעיות כלליות ברצפת הגן. אם יש למישהו משהו שהוא פתולוגי, אז כדאי להתייעץ, יש פיזיותרפיה של רצפת הגן, ואפשר ורצוי להתייעץ עם פיזיותרפיסטים מומחים של רצפת הגן, ואם תרצו, אני אפנה אתכם לרשימה, שאפשר, רשימה שיש לנו באינטרנט, ואני אוכל להראות, לתת לכם את הלינק, ובהחלט תוכלו להתייעץ מי שרוצה ייעוץ אישי, או שיש לו בעיה שמצדיקה ללכת לייעוץ, אז בהחלט כן. עכשיו, מבחינת בריחת שתן, יש לנו למעשה שתי תופעות. אחד, זה, אנחנו קוראים לזה stress incontinence, שזה בריחת שתן כתוצאה ממאמץ. מה זה אומר? שכל לחץ על השלפוחית, בין אם קפצנו, צחקנו, השתעלנו, וזה גרם לנו לטיפה של בריחת שתן בלתי רצונית, זה נוצר ממצב שהשרירים הם חלשים, והם לא היו מסוגלים להחזיק את השלפוחית, את הסוגר של השלפוחית סגור, ונוצרה בריחה. אוקיי? זה בריחה שכתוצאה ממאמץ. ישנו סוג אחר של בריחת שתן, שאנחנו הרבה פעמים מכנים אותו בתור שלפוחית רגיזה, וזה מצב שהמינוח באנגלית, הוא urge incontinence, וזה יכולות להיות שתי מצבים. אחד, דחיפות, זאת אומרת תחוף, הרבה פעמים קצת הולכים לשירותים לפיפי, הרבה פעמים קצת, ויש דחיפות, זאת אומרת שאתה לא יכול להתאפק עד שאתה מגיע לשירותים, ואז יש בריחה. שתי התופעות האלה מכונות בתוך נכללות, בתוך מה שנקרא urge incontinence, זאת אומרת בריחה או שלפוחית רגיזה, והרבה פעמים יש לנו גם את השילוב, ואז אנחנו מכנים את זה mix incontinence, ומטפלים גם וגם. עכשיו, כשנגיע לדבר על הפתרון הטכנולוגי, אז אנחנו נספר לכם גם שיש פתרון שונה, היות וזה שתי בעיות שונות לגמרי, אז גם הטיפול בהם הוא שונה, וצריך פה לא רק ב-urge incontinence, צריך לא רק לחזק את רצפת הגן, אלא גם לשבש את המסר הלקוי בין השלפוחית למוח. עכשיו, משהו שהוא אנשים הרבה פעמים
לא מקשרים את זה לבעיות ברצפת הגן, זה כל מיני בעיות במערכת העיכול. לדוגמה, עצירות. הרבה פעמים שרירי רצפת האגן שלנו, לא רק שהם נחלשים, הם לפעמים, יש אובר קיבוץ, ואז אנחנו חווים פעולה של עצירות, וגם זה צריך לדעת לשחרר, וגם זה נעשה באופן על ידי אופיזיותרפיה או מכשיר שאפשר לעזור ולשחרר מהעצירות, גם בתחום הזה, גם אם תרצו מידע, יש אנשי מקצוע שעוסקים גם בתחום בעיות במערכת העיכול, אז אפשר יהיה כמובן לעזור ולייעץ לכם. גם בריחת צואה, זו בעיה הרבה פעמים של חיזוק רצפת הגן וחיזוק שרירי הרקטום. אפשר יהיה אחר כך, אני אראה לכם שנדבר שוב על הפתרון הטכנולוגי, אני אסביר לכם מה אפשר לעשות גם במקרה הזה. עוד בעיות שמאפיינות גם רצפת הגן, אז לכן חשוב שתדעו שיש קשר, זה הנושא של צניחה של עברי הגן, אם זה צניחת רחם, אם זה צניחת רקטום, אם זה צניחת שלפוחית שתן, אותו דבר גם אם יש כאבים כרוניים באגן, גם לזה יש קשר לרצפת האגן, גם ירידה באיכות חיי המין, גם איזשהו משהו שהוא אופייני, גם לבעיות לרצפת אגן וגם כאבי גב. כששרי רצפת אגן חלשים, אז לפעמים גם מתלווה לזה כאב גב. אז מה הפתרון, איך אפשר לחזק ולשפר את המצב של שרירי רצפת הגן? אז קודם כל יש תרגילים שנקראים תרגילי קיגל, שהם מיועדים לחיזוק רצפת הגן. יש דברים שצריך לשנות בתזונה ולהתאים אותה לתזונה שמיועדת לבניית שרירים, אנחנו עוד מעט נדבר על זה, ואפשר בהחלט לבצע גם פיזיותרפיה לרצפת הגן, ולהשתמש גם במכשיר שאני הולכת להראות לכם בהמשך, לרצפת הגן, שיעשה עבודה מצוינת בחיזוק רצפת הגן. עכשיו, מבחינת תרגילי קיגל, אז יש לנו סדרה או סט של תרגילים שאפשר, חלקם אפשר לעשות בישיבה, חלקם אפשר לעשות בשכיבה. עכשיו אני לא אפרט לכם את סוגי התרגילים, כי הזמן הוא קצר, ואני רוצה רק לידע אתכם שזה קיים, ומי שירצה, מוזמן בהחלט לרשום לי למטה בתגובות, ואני אשלח לו את המדריך לחיזוק שרירי רצפת הגן, והוא כולל גם תרגילים וגם השינויים שאני אדבר איתם על תזונה, אז גם את זה רשום במדריך, תרשמו לי ואני אשלח לכם, כולל גם כמו שאמרנו, לינק לכניסה לרשימת מטפלים ספציפיים לרצפת האגן. עכשיו, אם אנחנו עושים תרגול לרצפת האגן ומשלבים את זה בתזונה נכונה, אנחנו יכולים בתקופה מאוד קצרה, תוך חודש וחצי, בערך כבר לראות בניית סיבי שריר חדשים לחיזוק של מסת השריר,
וכמובן חיזוק הטונוס של השרירים, שזה מה שאנחנו למעשה רוצים. ובסוף התרגול אפשר, חשוב, אחרי שעושים, בין אם זה עם תרגילים או בין אם זה עם מכשיר, אז חשוב להקפיד לאכול חלבון אחרי זה, כמו בדיוק שאנחנו עושים תרגילי ספורט ואנחנו רוצים לחזק את השריר, אז אנחנו אוכלים חלבון אחרי זה, אז כך גם כשאנחנו עושים אימון של שרירי רצפת האגן, מאוד חשוב לקחת גם חלבון אחרי זה, אחרי האימון. עכשיו, אחד הדברים שחשוב זה קודם כל להקפיד, להפחית במשקאות שהם מכילים קפאין. קפאין זה חומר כימי שהוא למעשה מגרה את השלפוחית, ותשתדלו לשתות לא יותר משתי כוסות קפה או תה, גם תה אגב מכיל קפאין, אנשים חושבים שתה לא, אבל תה מכיל קפאין גם בכמות רבה, או קולה גם מכיל קפאין, ממש תנסו להוריד את זה מהתפריט שלכם, אם אתם סובלים מרצפת אגן. דבר נוסף, תקפידו להשתדל לאכול בריא באופן כללי, להימנע ממוצרי חלב ומוצרים שמכילים סוכר וכמח לבן. בכל ההרצאות שעשינו עד עכשיו בסדרה הזאת, אז תמיד וכמעט בכל נושא שנגעתי, אז הנושא של סוכר וכמח חיטה לבן, זה דברים שבאמת צריך להוריד או כמה שפחות בתפריט. גם מוצרים שיש להם שמרים, גם עדיף להוריד מהתפריט. כמובן להגביר כמה שיותר אכילה של ירקות ופירות מכל הצבעים, מכל הסוגים, מכל המינים. זה גם לבריאות טובה וגם לתת ויטמינים ואבני בניין לגוף, כדי לשפר את הבנייה של השרירים שלנו. עכשיו, במידה והתזונה שלנו היא עדיין לא מספיקה, והספיגה היא עדיין לא מספיק טובה, אז כן חשוב, ואפילו כדאי מאוד והכרחי, להוסיף ויטמינים מתוספי תזונה, כמובן תשתדלו שכאלה שהם מקורם מטבעי ולא כימיקלי, אבל ויטמין D, אומגה 3, ויטמין C, ויטמין E, מגנזיום וקומפלקס ויטמיני B. כל אלה חשובים על מנת לשפר את היכולת של הגוף לבנות ולחזק את השרירים שאנחנו עומדים לחזק אותם. אז זה מבחינת הדברים שאפשר לעשות ורצוי לעשות כדי לחזק את שריר רצפת האגן. אני רוצה להראות לכם בנוסף כלי שיכול לעזור לכם לחזק את שרירי רצפת האגן בצורה יעילה, בטיפול של רק 20 דקות, 4 פעמים בשבוע. קוראים למכשיר iTouch, והוא למעשה משתמש בטכנולוגיה שמשתמשים במכוני הפיזיותרפיה, זה נקרא EMS, אבל EMS זה סוג של Electric Muscle Stimulation, אבל זה סוג של פתרון. עכשיו, יש הרבה מכשירי EMS, ולא כל מכשיר EMS מתאים לעבודה. כאן יש לנו מכשיר ייעודי לבעיות ברצפת אגן. יש לו 4 תוכניות, תוכנית אחת לאימון לחיזוק שריר רצפת אגן, תוכנית שנייה לטיפול בשלפוחית רגיזה, כלומר בדחיפות ובדחיפות. עכשיו, בנושא הזה, מה למעשה עושה המכשיר? אם אני רוצה לחזק,
אז מה שהוא עושה, הוא נותן לנו באמצעות, אם אתם רואים פה יש אלקטרודה פנימית שנראית כמו טמפון, אלקטרודה וגינלית, נשים מקבלות אלקטרודה וגינלית וגברים מקבלים אלקטרודה אנלית. כשמשתמשים במכשיר, למעשה מרגישים זרם חשמלי שמכווץ ומרפא את השריר, מכווץ ומרפא, מכווץ ומרפא. עכשיו, הפעולה הזאת היא חזקה יחסית, ולכן היא מחזקת יותר חזק מאשר אנחנו יכולים לעשות לבד באופן עצמאי. עכשיו אני, בסוף ההרצאה הזאת, אני גם אראה לכם מן המחקרים שנעשו, ואסביר לכם בדיוק מה היתרון בשימוש במכשיר, ולא רק לעשות רק ספורט לבד, חיזוק לבד. כמובן שמי שיודע ויכול, וברוטינה שלו הוא עושה, חיזוק של שרירי רצפת האגן, אז בשבילו זה בסדר ואין צורך. אבל מי שלא, זה מאוד חשוב שיהיה. אז כמו שאמרתי, זה מכיל 4 תוכניות. תוכנית אחת לחיזוק שרירי רצפת האגן, תוכנית שנייה לטיפול בשלפוחית רגיזה, שהתוכנית הזאת היא לא מחזקת ומרפא, מקבצת ומרפא, אלא היא נותנת איזשהו זרם מאוד חלש, שלמעשה משבש את המסר הלקוי בין השלפוחית למוח. הרי למה אנחנו רוצים בדחיפות, כאילו המוח מבין מהשלפוחית שהיא מלאה והיא רוצה להתרוקן, ולמעשה השלפוחית לא מלאה, זה מסר שגוי. אז המכשיר יודע איך, אם אנחנו מפעילים אותו לתוכנית הנכונה, הוא יודע איך לשבש את המסר הזה, וזה במקום לקיחה, יש תרופות שבדרך כלל נותנים אותן, והתרופות האלה יש להן תופעות לוואי לא פשוטות, באחד בעיקר יובש חזק מאוד בפה ובלשון, ואם אפשר לפתור את הבעיה על ידי משהו קל, פשוט להפעלה, אז עדיף. עכשיו, התוכנית השלישית זה מיקס אינקונטיננזר, תוכנית מעורבת, שהיא מטפלת לאנשים שיש להם גם צריכים לחזק, וגם יש להם דחיפות ודחיפות, או זה או זה. אז זאת התוכנית השלישית, והתוכנית הרביעית, זה תוכנית שמיועדת לשמר את המצב, כאילו אחרי שעשינו וחיזקנו את שרירי רצפת האגן, נקראת טון, כאילו מלשון טונוס, להחזיק את הטונוס, וזה לבריאות כללית טובה, למעשה כשאנחנו להחזיק את כל, כמו שדיברנו, אברי הארגן כמו שצריך, כדי שנוכל למעשה לסמוך על השרירים שלנו, גם כשאנחנו הולכים ומתבגרים. אז דבר חשוב לי להגיד, שאני יודעת מהעבודה שלנו, שאני שומעת הרבה פעמים, יש נשים, בייחוד נשים שלא רוצות להשתמש באלקטרודות פנימיות. אגב, גם אם במקרה ויש בעיות אצל ילדים, אז זה רלוונטי גם אצלהם, ורוצים, לא רוצים להכניס פנימה אלקטרודות פנימיות, למרות שהאפקטיביות באלקטרודות פנימיות היא הרבה יותר גבוהה, אז יש אופציה גם להשתמש באלקטרודות חיצוניות, צריך לבקש את זה בזמן שאתם, אם אתם רוצים לשמוע ולקחת לכם את המכשיר, אז אפשר, מי שלא רוצה לעבוד עם אלקטרודות פנימיות, למרות שאני אישית חושבת שזה לא נכון, שזה פחות עדיף, אז אפשר עם אלקטרודות חיצוניות. אז מצד ימין יש לכם את האלקטרודות, איפה מניחים את זה כדי לחזק את שרירי רצפת האגן למטרת סטרס, למטרת חיזוק,
ומצד שמאל, איפה שמים את האלקטרודות כדי לעבוד על שלפוחית רגיזה. עכשיו אני רוצה, כמו תמיד, אני מספרת לכם מה אומר המדע, כי כל דבר שאני מדברת עליו צריך להיות מוכח, מחקרית, והסקירה, אחת הסקירות שנעשו לאחרונה במחלקת גניקולוגיה באוניברסיטת סן פאולו בברזיל, שלקחו ממש את כל המחקרים שנעשו בתחום רצפת האגן. יש כמובן עוד מסקנות, אני לקחתי את המסקנות הרלוונטיות למה שאנחנו מדברים עכשיו. יש כמה טכנולוגיות שונות, האמת היא אצלנו יש את כל הטכנולוגיות, אבל אני סיפרתי לכם על הטכנולוגיה הזאת, על ה-iTouch, כי זו הטכנולוגיה שהאפקטיביות שלה היא הכי גבוהה. עכשיו, הממצאים של המחקר היה, זה כאילו אסף כל מיני מחקרים שנעשו בכל העולם, והממצאים היו שאימון שרירי רצפת האגן יחד עם גירוי חשמלי פנימי, לעומת רק אימון של שרירי רצפת האגן, התוצאות היו טובות יותר בקבוצה של אימון שרירי רצפת האגן יחד עם גירוי חשמלי. כמו שאמרתי לכם, הגירוי החשמלי הוא יותר חזק מאשר אנחנו יכולים לעשות בעצמנו, והם דיווחו על שלושה מחקרים בתחום הזה. עכשיו, ממצא שני שהוא חשוב, זה גירוי חשמלי פנימי, לעומת קבוצת ביקורת, כאילו שלא עשתה בכלל טיפול, לא עשתה חיזוק בתרגילי קיגל. כמובן, התוצאות היו יותר טובות לאלה שהשתמשו בגירוי הפנימי, ופה הם דיווחו על חמישה מחקרים, שאלה היו התוצאות שלהם. כמובן, אני אתן מי שירצה, אם יש בינינו איזשהו איש מקצוע, או מישהו שבאמת מתעניין, אני אשמח לתת את המחקרים האלה. ועוד נמצא, זה היה שגירוי חשמלי שטחי, מה שהראיתי לכם עם האלקטרודות החיצוניות, לעומת קבוצת ביקורת, התוצאות הטובות יותר היו בקבוצה שקיבלה גירוי חשמלי שטחי, פה היו שני מחקרים שתמכו בממצא הזה, אז זה אומר לנו שהשימוש גם באלקטרודות שטחיות הוא הרבה יותר טוב מאשר, או יותר חזק מאשר רק אימון רגיל. והדבר האחרון שרלוונטי זה שגירוי חשמלי שטחי לעומת גירוי חשמלי פנימי, התוצאות היו טובות יותר בקבוצה שקיבלה גירוי חשמלי פנימי. כמו שאמרתי לכם, הגירוי החשמלי הפנימי הוא יותר טוב. עכשיו, עוד דבר שהייתי רוצה להזכיר, זה הנושא של כל מיני משקולות וגינליות או משקולות או ביצים סיניות, כל מיני עזרים. אני רוצה להטריע, זה לא לכל אחד, הם בדרך כלל יותר זולים, ולכן אנשים נוטים לקנות את זה, אבל צריך מאוד להיזהר, בייחוד כשיש צניחות של רחם, להיזהר מפני המשקולות. ואם אתם לוקחים משקולות, אז אך ורק משקולות שיש לכם אפשרות לשלוט על המשקל, כאילו להתחיל עם משקל נמוך ולעבור. אבל אני באופן אישי חושבת שפחות כדאי לעבוד עם מכשירים של משקולות, יותר עם מכשירים שיכולים או לתת ביו-פידבק, שזה גם מצוין ויש כמה מכשירים כאלה, או גירוי חשמלי, כמו שהראיתי לכם, שזה מכשיר שעושה לנו את העבודה. עכשיו, מאוד חשוב, בזמן שאנחנו עושים את העבודה,
חשוב שתוך כדי זמן שהמכשיר עובד, המוח שלנו להתחיל לחשוב, עכשיו אני מקבצת מרפא, מקבצת מרפא, או אם אנחנו גבר מקבץ מרפא, אז לאט לאט המוח לומד לעשות את הקישור בין הקיבוץ ובין הפעולה של הקיבוץ. אז אם תוך כדי התרגול שלמעשה אנחנו לא עושים כלום, המכשיר עושה, והשריר מתכווץ אוטומטית בגלל המכשיר, אבל כשאנחנו מלמדים אותו ואנחנו עושים את הקשר בין המכשיר במוח, בין מה שהפעולה של המכשיר לקיבוץ, אז אנחנו למעשה מלמדים את עצמנו לאט לאט לקבץ בצורה יעילה גם בלי המכשיר, וזה למעשה מה שאנחנו בסופו של דבר רוצים להגיע. עכשיו ככה, אני פחות או יותר סיימתי את מה שרציתי להגיד, אז יש לכם את המידע הכללי לגבי מה אפשר לעשות בנושא של חיזוק רצפת הגן. לחברי קלאב 50 יש 10% הנחה על המכשיר, מי שירצה ישאיר בתגובות, אנחנו נדאג שתפנה לכם פיזיותרפיסטית שלנו שעובדת איתנו, היא תסביר לכם, כל אחד קודם כל צריך לשמוע האם זה מתאים לכם, אם זה לא מתאים לכם, צריך לשמוע מה הבעיה, ואז היא תיידע אתכם אם זה נכון עבורכם, אם זה לא נכון עבורכם, וככה שיהיה לכם יותר שקט, וכמובן אתם קבלו 10% הנחה, ומי שרוצה גם יכול להשאיר לי, כמו שאמרתי, את הפרטים, אנחנו ניתן לכם גם את המדריך לרצפת הגן, וגם כל שאלה שאתם צריכים, גם בתחום הזה וגם באופן כללי, בכל התחומים שאנחנו מתעסקים בהם, לגבי פתרונות שהם פתרונות טכנולוגיים, מכשירים חכמים, לעזור לכם לשפר את איכות החיים, אז אתם יכולים לפנות אליי, ובכיף, אני אשמח לעזור. שיהיה לנו ערב נפלא, רק רגע, שכחתי, אני רואה פה שאלות, רגע. אוקיי, אני רואה שזה בקשות של המדריכים, את התרגילים, אוקיי. אז איפה, כמה עולה ואיפה לקנות, אנחנו את כל הדברים האלה, אנחנו נשלח לכם באופן פרטני. אז שיהיה יום נפלא, ושמחתי לעזור, ביי.